שיעור יהדות והורות לפרשת אמור, וכותרת של השיעור היום זה לך דומיה תהילה. השיעור מוקדש לבעלי שיחיה, אופה בן חיה, לכבוד יום הולדתו שחל בשבת פרשת אמור. אנחנו כנשים קיבלנו יכולת אדירה של שיחה, של יכולת לדבר, אבל כדי לבלוט את הבית בחוכמה אנחנו צריכות לדעת איך להשתמש ביכולת הזאת בצורה חיובית. אנחנו נמצאים בימי חודש אייר, שהוא גשר בין חודש ניסן לחודש סיוון, בין יציאת מצרים למתן תורה. ודווקא בפרשה ששמה אמור, אני רוצה לדבר על מעלת השתיקה. פרשת אמור ממשיכה את הקו של הפרשות הקודמות של חומש ויקרא, וגם היא עוסקת בקדושה. אם בפרשות הקודמות עסקה התורה בקדושה של עם ישראל כולו, ואיך אנחנו אמורים להיות מובדלים משאר העמים כדי להיות ראויים לשכינה שתשכון בתוכנו, הרי שהפרשה שלנו, פרשת אמור, עוסקת בקדושה של הכהנים, שהם קדושים בתוך עם ישראל. זאת אומרת, מובדלים מכלל העם. זאת אומרת, עם ישראל מובדל משאר העמים, קדוש משאר העמים, מובדל משאר העמים, והכהנים בתוך העם מובדלים וקדושים מתוך העם. והקדושה הגבוהה ביותר, היא קדושה של הכהן הגדול שמובדל אפילו מן הכהנים. והפרשה שלנו פותחת ככה: ויאמר השם אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת אליהם, לנפש לא יטמא בעמיו. קשה להתעלם מהקשר שבין המסר של הפרשות של השבוע, פרשות השבוע האחרונות שלנו, למה שמתרחש בעולם שלנו בכלל. הפרשות מדברות על קדושה, על נבדלות, וגם אנחנו נדרשים בשבועות האחרונים להבדיל את עצמנו מאחרים, להפריד, לבודד, להתבודד. וכמונו בימים האלה, גם ההפטרה של הפרשה שלנו מתייחסת לתקווה של מה שיקרה אחרי שכל הרע הזה יסתיים, שנחזור לימים הטובים של פעם, מזמן. בהפטרה הנביא יחזקאל מדבר על כך שבבית המקדש השלישי חוקי הטומאה והטהרה של הכהנים השתנו, הבגדים השתנו, יוסקו מסקנות. ועבודת הכהנים תחזור לבית המקדש טהורה אפילו יותר ממה שהייתה בימי בית ראשון. וגם אנחנו מצפים ומקווים שנלמד את הלקח, שלא נחזור לנהוג בעולם ואחד בשני כמו לפני שכל זה קרה, שנסיק מסקנות ונחזור בעזרת השם לעולם טוב יותר, שנבנה עולם טוב יותר, חברה טובה יותר. אז אנחנו באמת נמצאים בזמנים משונים ולא נורמליים, לא רגילים בעליל. בעל כורחנו אנחנו סגורים בבתים כבר למעלה משבעה שבועות. יש כאלה שנסגרו עוד קודם להודעות הרשמיות. בתי הכנסת נסגרו לפני שמונה שבועות. מפגשים חברתיים אסורים כבר מה-14 למרץ. נקלענו למצב לא מוכר, לא ידוע ולא פשוט בכלל. הלחצים לוחצים מכיוונים שונים. מעבר לעובדה שזו תקופה היסטורית, שבה יש וירוס קטלני שמאיים על שלום האנושות, דבר שלעצמו הוא גורם לחץ עצום, סטרסור, כמו שקוראים לזה. עבור רובנו הלחץ נובע בעיקר מזה שהשגרה התהפכה על פיה. כן, נכון, יש כאלה שעדיין קמים בכל בוקר לעבודה ופוגשים אנשים, ולכאורה השגרה שלהם לא נפגעה. כל האנשים החיוניים, העובדים החיוניים. אבל זה רק לכאורה, כי האנשים האלה פוגשים ביום יום שלהם אנשים חולים, אנשים זקוקים לטיפול, המראות קשים, או שאנחנו מדברים על ילדים שעולמה מתהפך במקום כיתה, יש להם מסך של מחשב, אין להם את הקשרים החברתיים הרגילים שיש להם ביום יום. לרוב המכריע, לרובנו המכריע, כבר אין בשביל מה לקום בבוקר. אין בשביל מה לקום בבוקר בזמן, זאת אומרת, בשביל מה גם להתלבש. אין, הרי לא יוצאים לשום מקום, בשביל מה לסדר את המיטה. אלה דברים שנראים לנו לכאורה טריוויאליים ולא חשובים, אבל כשהם מצטברים והם מתרחשים יום אחרי יום, זה משפיע עלינו וזה קשה לנו. אין לאן לצאת, אף אחד לא בא, הקרבה הפיזית היחידה שיש לנו, כשכוללת מגע פיזי של ממש, כאילו חיבוקים ונשיקות, שמורה רק למשפחה הגרעינית, וגם זה רק במקרה שכולנו, ברוך השם, בריאים. קשה להתרכז, זה לא זמן של חופשה, שאפשר לנצל, לקחת את הקורס שרציתי לקחת ואף פעם לא לקחתי, או את הספר הזה שרציתי לקרוא ואף פעם לא קראתי, ולא מצאתי זמן לזה. קשה להתרכז. צריך תעצומות נפש באמת מאוד גדולות לייצר שגרה חדשה, ולמצוא דברים טובים וחיוביים להתעסק בהם.
אחד העצות, אני חושבת שהחשובות ביותר להורים שנמצאים בבית עם ילדים צעירים ומכריחים אותם לשבת מול המחשב וללמוד כאילו זאת כיתה רגילה, זה לקחת כמה צעדים אחורה ולזכור שזה לא כל כך חשוב הלימודים הפדגוגיים הרגילים האלה. יש כאן הזדמנות אדירה לנו, לכולנו בימים האלה, ללמד את הילדים שלנו דברים שבדרך כלל לא לומדים בבית ספר. מי שיש להם גינה, או אפילו הציצים, לשתול ירקות, לשתול איסט ביי, טיבול, לראות איך ירקות גדלים, לשתול נבטים, לראות איך נבטים גדלים, לעבוד בבצק, לעשות עוגיות, ללמוד לבשל, ללמוד לסרוג, ללמוד לתפור, ללמוד לרקום, לקפוץ על טרמפולינה, לשיר ביחד, לרקוד ביחד, ללמד את הילדים דברים שבדרך כלל בבית ספר לא לומדים כי כל כך מרוכזים בלימודים פדגוגיים. החיים הם הרבה יותר ממתמטיקה, אנגלית, ספרות והיסטוריה. יש המון כישורים שצריך ללמוד, שזאת הזדמנות נהדרת ללמוד אותם עכשיו כשכולנו נמצאים בבית. אז לעשות כזה ככה קצת חשיבה מחוץ לקופסה ולעשות דברים אחרים. אבל בעיקר בשבילנו המבוגרים, או הבוגרים יותר, הילדים הבוגרים יותר, אחת העצות הכי טובות זה להוריד את גורמי הלחץ, להוריד סטרסורס, לצמצם את החשיפה למדיה. זה גורם הלחץ הכי גדול שיש לנו עכשיו. להפסיק לצרוך חדשות באובססיביות. לצאת מקבוצות שעסוקות בווירוס, בתיאוריות קונספירציה, בתחזיות קודרות. למצוא דברים טובים להתעסק בהם. להפסיק לחשוף את עצמנו כל הזמן לדבר הזה שגורם לנו להיות כל כך בלחץ. לעשות פעילות גופנית, לעשות יצירה, לשיר, לשמוע מוזיקה, לרקוד, לעשות דברים שעוזרים לנו להרפות ולשחרר לחץ, ולא להוסיף לנו לתוך החיים שגם מעצם המצב כל כך לחוצים, להוסיף עליהם עוד לחצים שמגיעים מבחוץ. אבל בשורה התחתונה, הלחץ מצטבר, בין אם נרצה ובין אם לא נרצה, ובסופו של דבר אנחנו מוצאים את עצמנו, משחררים את הלחץ הזה, דווקא על האנשים הכי קרובים לנו בבית, על הילדים שלנו ועל בני הזוג שלנו. אנחנו מוצאים את עצמנו אומרים דברים שאחר כך מצטערים עליהם, ואו שאנחנו מוצאים את עצמנו אומרים דברים בצורה שאחר כך אנחנו מתביישים שאמרנו, שהתנהגנו ככה, שאמרנו ככה, בטון הזה, בצורה הזאת. וכמה קשה לקחת בחזרה את מה שנאמר, או את איך שזה נאמר. הרש"ר הירש, הרב שמשון בן רפאל הירש, זכר צדיק לברכה, הוא גאון מופלא, והוא מסביר בפירוש שלו לפסוק שפותח את הפרשה שלנו, למה התורה משתמשת דווקא במילה אמור אל הכהנים, ולא למשל דבר אל הכהנים. מה זה משנה? למה אמור אל הכהנים? למה לא דבר? דבר אל בני ישראל. למה לא דבר אל הכהנים? למה דווקא אמור? יש כאן עניין עם המילה אמור. כל הפרשה קרויה על שם האמור הזה. והוא כותב ככה, לא ניתן להשוות את הלשון כאן, אמור אל הכהנים ואמרת אליהם. עם הנוסח הרגיל, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם, שכן שם מורה דבר על הבעת המושג בלשון תמציתית, השמעת הדין בכלליו, ואילו ואמרת מורה על ביאור הדין לפרטיו בדברים המושכים את השכל וגם את הלב. איזה מילים יפות. מה הוא בעצם אומר? הוא אומר, יש הבדל בתורה בין דיבור לאמירה. דיבור מביא דברים בצורה תמציתית, ואמירה מפרטת ומסבירה לא רק במילים, אלא גם באופן שבו היא מוסרת את הדברים. כמו שהוא אומר, בלשון נעימה המושכת את השכל ואת הלב. אנחנו מוצאים את ההסבר הזה גם אצל רש"י בספר שמות בפרשת יתרו, בזמן מתן תורה. וככה כתוב, ומשה עלה אל האלוקים ויקרא אליו השם מנהר לאמור, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. רש"י מסביר לנו שבית יעקב הכוונה לנשים, ובני ישראל הכוונה לגברים. כן? והוא אומר, לבית יעקב, כה תאמר לבית יעקב, כה תאמר, בלשון הזה, כה, זה ראשי תיבות, כסדר הזה. יש סדר מסוים שככה צריך להעביר את הדברים בסתר הזה. לבית יעקב, רש"י אומר, אלו הנשים, תאמר להן בלשון רכה.
יש דרך, סדר מסוים להגיד את הדברים, ולהגיד את זה בלשון רכה, בצורה שיהיה נעים לשמוע, שזה, איך שאומר הרש"ר הירש, כן? בדברים המושכים את השכל וגם את הלב, באופן שיהיה נעים לשמוע את הדברים. ותגד לבני יעקב, הרש"י אומר, עונשים ודקדוקין פירש לזכרים דברים הקשים כגידים. המילה תגד, יש בה בתוכה את האותיות של הגיד, גידים. גידים הם רצועות קשות יותר בגוף, כן? הם חומר לבן, קרוב יותר לעצמות מאשר לשרירים. הוא אומר, אלה דברים קשים כגידים, לגברים אין בעיה לשמוע דברים בצורה תמציתית, קשה, סטקטואית כזאת. אז למה זה? למה התורה כל כך עסוקה באיך אומרים ואיך מדברים ולמה לנשים בצורה כזו ולגברים בצורה אחרת? למה צריך להעביר אינפורמציה בצורה אחרת לנשים ולגברים? מה הסיבה? כי התורה באה ואומרת שאנחנו שונים, אנחנו בנויים אחרת, אנחנו לא אותו דבר. זה לא אומר שגברים עושים את זה טוב יותר מנשים או להפך. כל מה שהתורה באה ואומרת לנו שאנחנו בנויים אחרת. האופן שבו נשים מאבדות מידע שונה מהאופן שבו גברים מאבדים מידע. האופן שבו נשים אוהבות לשמוע מידע או להשמיע מידע שונה מהאופן שבו גברים אוהבים לשמוע מידע או להשמיע מידע. כתוב בשמות רבה על הפסוק הזה, כה תאמר לבית יעקב, אלו הנשים, אמר להם, אמור להם ראשי דברים שהן יכולות לשמוע, ותגד לבני ישראל, אלו האנשים, אמור להם דקדוקי דברים שהם יכולים לשמוע. למה לנשים ראשי דברים מספיק? כי לנשים, אנחנו יודעים, לפי התורה שלנו, שלנשים יש בינה יתרה, יש להם את היכולת להבין דבר מתוך דבר מתוך דבר. לא צריכים להסביר להם בפרטי פרטים ובדקדוקי דברים, כמו שצריכים להסביר לגברים. נשים, מספיק שאומרים להם דבר אחד, הן כבר מבינות מה צריך לעשות. אוקיי? וחושבות כמה צעדים קדימה. זה יכולת שיש יותר לנשים מאשר לגברים. אוקיי? אנחנו פשוט אחרים. כמו שאומרים, חנוך לנער על פי דרכו, כך גם חנוך לגבר על פי דרכו, או חנוך לאישה על פי דרכה. יש דרך להגיע לגבר ויש דרך להגיע לאישה. הרב הגאון יוסף יעקב יעקובסון, רק שנייה, הידוע כאן במחוזותינו כ-Y Y Jacobson, הוא נועם חבדניק מבוקש, והוא מבוקש לא רק בגלל שהוא חכם גדול בתורה, אלא מכיוון שיש לו כישרון מיוחד להעביר את המידע הזה. הוא יודע להיות רציני, הוא יודע להרטיט לבבות, והוא גם יודע להצחיק עד דמעות. אז ההסבר שלו על ההבדל בין גברים לנשים הוא מהסוג השלישי של המצחיק, ואני מביאה אותו כאן בתרגום חופשי שלי מאנגלית לעברית. אני לא יודעת אם אני אצליח להצחיק כמוהו, אבל אני לפחות אספר איך הוא מספר את זה. אני אנסה לפחות לספר את זה כמו שהוא מספר את זה, וזה התרגום. מישהו פעם שאל אותי איך מבדילה הקבלה בין גברים לנשים. עניתי לו הסבר עמוק. גברים הם וואפלס ונשים הם ספגטי. לוואפל יש תאים כאלה ריבועים שהם עצמאיים ובלתי תלויים. מסביב לכל ריבוע כזה יש ארבע קירות, וכשאתה שופך עליהם סירופ מייפל, הוא לא נשפך לריבוע שלידו, ונשאר בתוך הריבוע הספציפי של הוואפל. זה גברים. נשים הם ספגטי. אין ספגטי בודד, אין יטריה בודדת. אלא יש יטריות ספגטי רבות שכל אחת ואחת מן שזורה ומשולבת עם מאות יטריות אחרות של פסטה, בצורה שאי אפשר להבדיל ביניה ולדעת איפה מתחילה ואיפה נגמרת יטריית ספגטי אחת. המוח של הגברים ממוקד בצורה ממודרת לתיקיות מסודרות ומופרדות אחת מהשנייה. הוא אומר, יש לנו לגברים תיקייה אחת לאישה, תיקייה אחת לחמות, תיקייה אחת לילדים, תיקייה אחת לעבודה, תיקייה אחת למטפל הרגשי. לכל דבר ודבר יש תיקייה נפרדת משלו. והוא אומר, כשאנחנו הגברים צריכים לשלם חשבון, אנחנו פותחים בזהירות רבה את התיקייה, ונזהרים לו לגעת בתיקיות אחרות, מוציאים את הנייר בשקט, עושים מה שצריך לעשות, מחזירים אותו למקום, וסוגרים בשקט את המגירה, ומוודאים שלא נגרמת הפרעה לשום דבר אחר מסביב. ובאמצע המוח שלנו, ככה הוא אומר, הרב וואי וואי ג'קובסון,
יש לנו ארון תיקיות ענק, הכי גדול מכל הארונות של התיקיות כולן, וכתוב עליו כלום. Nothing. ואנחנו מאוד אוהבים לבלות זמן במקום הזה. למעשה, אם אנחנו הגברים לא היינו צריכים לפרנס, היינו מבלים את רוב הזמן שלנו שם, במקום הזה שנקרא כלום. אז כשאת שואלת את בעלך, מה אתה מרגיש לגבי זה? והוא מסתכל עליך ועונה, כלום? ואין תשובה שמוציאה יותר את אנשים את דעתן מאשר התשובה, כלום? הן לא מאמינות לזה. הן חושבות שיש לך מערכת יחסים עם מישהי אחרת. הן חושבות שאתה מסתיר הכל. אבל לא, נשים, אנחנו באמת מרגישים כלום. בוודאי אחרי ההרצאה הזאת תשאלי את בעלך, נו, איך היה? והוא יסתכל עליך וישאל, איך היה מה? ההרצאה, הוא דיבר עליך. ובעלך יחשוב לעצמו, נו, הנה היא שוב מתחילה, ויענה. הוא לא ממש מכיר אותי. חלק מהבדיחות שלה היו לא רעות, אבל את רובן הכרתי. אבל אצל האישה, אין כלום. המוח שלה הוא כמו רשת האינטרנט העולמית. www. חלונות של מייקרוסופט וכל חלון אפשרי פתוח, ומקשים עובדים הלוך וחזור כל רגע כמו ספגטי. התנועה מאוד צפופה שם ברשת הזו, וכל שנייה קוראים שם המון דברים במקביל. והוא? אין לו מושג. וזו הסיבה שהתרחיש הבא מתרחש כמעט בכל הבתים. הוא חוזר הביתה ערב אחד ומחליט שהלילה הוא יהיה בעל טוב. ואחרי ארוחת הערב אתם מתיישבים על הספה, והוא שואל אותך, יקירתי, את רוצה לשתף אותי אחרי היום שלך? ואת חושבת לעצמך, וואו, איזה גבר, הוא מקשיב לרבי וואי וואי, הוא עובד על עצמו, איזה בעל נהדר יש לי, הוא עובד על שלום בית, איזה יופי. ואז את מתחילה לשתף אותו, איך עבר עלייך היום. את מתחילה עם זה שהניקוי היבש הרס לך את השמלה שעלתה $600, והוא פותח את הארון עם התקיעה שנקראת ניקוי יבש, וזה תהליך קשה בשבילו, את יכולה לראות את זה עליו. לפתוח את המגירה, להוציא את התיקייה, לתייק לתוכה את המידע הזה על הסמלה וה$600. מהניקוי יבש את משנה כיוון ועוברת לספר לו שאת לא אוהבת את העבודה שלך. אז עכשיו הוא סוגר את המגירה של התיקייה של הניקוי יבש ועובר לארון שבו נמצאת התיקייה של עבודה. אבל את כבר עוברת לספר לו שגיסתך העליבה אותך בבר מצווה של האחיין. ושלא הוזמנת לשבע ברכות. ואז את מספרת לו שאימא שלו ממש מגילה אלייך. ועוברת לדבר על זה שהעוזרת לא משהו, ואז את מספרת לו על הילדים, על הבן בכיתה ג' שלא טוב לו בבית ספר, ועל המנהל הלא נחמד, והמורה שלו את מה היא עושה, ואז את עוברת לספר לו על המכונית, ועל העבודה שיש לך לכתוב ושעדיין לא סיימת, את מזכירה לו את הדליפה באמבטיה, את התוכניות לקיץ, אימא שלך, אחותך, הבת מצווה המתקרבת של הבת שלכם. עד עכשיו עברו 2:10. את הספקת לעבור על 48 נושאים, והוא פותח וסוגר מגירות בהיסטריה וארונות ותיקיות ולא עומד בקצב. 4 עברו, 397 נושאים, והוא מנסה לעשות סדר בתיקיות במהירות הכי גדולה שהוא יכול, לעמוד בקצב שלך, בלי ששום דבר ייגע בשום דבר, לשמור על ההפרדה, על הסדר, ואת רק התחלת, והוא עומד לצאת מדעתו. האפשרות הכי הגיונית עבורו עכשיו היא להתאבד. אבל הוא לא רוצה לעשות לך את זה, זו בעיה, הוא אוהב אותך. הוא לא רוצה שחס וחלילה תהיה אלמנה. אז זה מיד יורד מהפרק. אז הוא בוחר באפשרות השנייה הכי טובה במצב הזה. הוא נרדם. תוך 20 שניות הוא נוחר ואת עמומה. לך הייתה חוויה רומנטית מדהימה, והבחור פשוט נרדם לך. את כל כך פגועה, ואין לך מושג, את פשוט לא מבינה שהנחירות האלה הם ביטוי של אהבתו הגדולה אלייך, מכיוון שהאפשרות האחרת הייתה פשוט לראות לעצמו בראש. והסיבה היחידה שבגללה הוא לא ירה לעצמו בראש היא שהוא אוהב אותך כל כך כל כך הרבה. אולי אז תוכלי להביט בו נוחר ולומר לעצמך, איזה איש מיוחד יש לי, אהבת חיי, זכיתי. עד כאן וואי וואי ג'קובסון. גברים ונשים בנויים אחרת, שומעים אחרת, מארגנים מידע אחרת, אבל כולנו מרגישים אותו הדבר. כשפוגעים בנו, אנחנו נפגעים וכואבים בדיוק אותו דבר. הרש"ר הירש, הרב שמעון בן רפאל הירש, מסביר, ממשיך בהסבר לפסוק הפותח את הפרשה שלנו, למה התורה משתמשת דווקא במילה אמור אל הכהנים ולא דבר אל הכהנים. הוא אומר ככה, דבר חלוק מאמור. זאת אומרת, זה שונה.
שכן דיבור שונה מאמירה. לדבר פירושו להביע רעיון, בין אם יש מאזין בין אם לאו. אולם אמירה משמעה תקשורת, העברת תוכן בין האומר לזולתו. כאשר אדם שרוי לבדו הוא יכול לדבר, אך אינו יכול לאמור. המדבר מביע באופן מדויק רעיון כלשהו, ואילו האומר מעביר רעיון אל לב זולתו, תוך שהוא מבאר ומפתח באופן מלא את הרעיון. הוא אומר בעצם, אמירה היא אופן הבאה שונה לחלוטין מדיבור, ואמירה היא משהו שקשור רק ליחסים שלנו עם אחרים, לתקשורת בין אישית. דיבור, בן אדם יכול לדבר גם עם עצמו, אבל לומר הוא לא יכול עם עצמו. אמירה צריך להיות משהו שנאמר למישהו אחר, משהו שקשור לתקשורת. ולכן כשאומרים למישהו משהו, צריך לחשוב טוב טוב לפני, איך לומר, מתי לומר, מה לומר. אבל יכולים לבוא אנשים ולטעון, איך אפשר לשלוט בזה? איך אני יכולה לשלוט במה שיוצא לי מהפה? איך אני יכולה לשלוט במה שאני חושבת או מרגישה? זה הרי עולה. כאן בא לעזרתנו האדמור הזקן, רבי שניאור זלמן מילדי, בעל התניא והשולחן ערוך, מייסד חסידות חב"ד. התניא הוא המדריך להכרת האדם לעומק על פי היהדות. תורת הנפש ממש. בתניא, שזה אותיות איתן, מסביר האדמור הזקן שלנפש יש לבושים. לבושים זה כמו בגדים, זה משהו שאפשר ללבוש, אפשר אבל גם להוריד. ולבוש הוא בעצם האופן שבו האדם נותן ביטוי לנפש שלו. לנפש יש שלושה לבושים לפי האדמור הזקן. שלושה אופנים של ביטוי. מחשבה, דיבור ומעשה. עכשיו אנחנו שמים כאן את הדגש על העניין שזה ביטוי של הנפש. זאת אומרת, שגם אם אני מרגישה דברים בתוך תוכי, כן, עדיין הביטוי שלהם הוא משהו שאני יכולה לבחור ללבוש או לא ללבוש או להסיר. אני יכולה לבחור את מה שאני מרגישה לחשוב או לחשוב עליו אחרת. אני יכולה לבחור לדבר, להגיד, לומר, ואני יכולה לבחור לעשות או לא לעשות. כמו לבוש שאפשר להלביש ולפשוט כרצוננו, כך גם האדם יכול לבחור באיזה לבוש של הנפש הוא משתמש בכל רגע נתון. מחשבה נחשבת כלבוש שדי מאוחד עם הנפש. ולכן בתורת החסידות יש דגש מיוחד על הצורך בשמירה מיוחדת על הלבוש הזה. לא לחשוב מחשבות אסורות. כי על ידי השחתת לבוש המחשבה נפגמת גם הנפש. הם מאוד קרובים אחד לשני. בלבוש הזה של המחשבה באים לידי ביטוי בעיקר הכוחות השכליים, שזה דרך אגב ראשי תיבות של המילה חב"ד, חוכמה, בינה ודעת של האדם. אלה הם גם שלושת הספירות העליונות שנמצאות באזור של הראש. אוקיי? עכשיו אנחנו יורדים אל שבע הספירות הנמוכות יותר. אנחנו דיברנו בשבוע שעבר על ספירת העומר, על הספירות שאנחנו סופרים שאלה המידות בעצם של האדם. אז המחשבה קשורה ומאוחדת עם הנפש ובאה לידי ביקור בעיקר בכוחות השכליים, בחוכמה, בינה ודעת של האדם, שזה בחלק העליון. עכשיו אנחנו יורדים לגוף עצמו. הגוף עצמו זה שני הלבושים האחרים, שזה דיבור ומעשה. דיבור הוא לבוש האמצעי של הנפש. הראשון זה המחשבה, האמצעי זה הדיבור. בלבוש הזה של הדיבור באים בעיקר לידי ביטוי כוחות הרגש, כן? וזה מתבטא בספירות, במידות חסד, גבורה ותפארת של האדם. אנחנו בשבוע שעבר סיימנו את שלושת הספירות האלה של החסד, הגבורה והתפארת. מעשה הוא הלבוש השלישי של הנפש, ובלבוש הזה באים בעיקר לידי ביטוי הכוחות של ההתנהגות. כן, ואלה ארבע ספירות שאנחנו השבוע התחלנו איתם, נצח, ואחר כך יהיה לנו שבוע של ספירת העוד, שבוע של ספירת היסוד, שבוע של ספירת המלכות, ואז שאנחנו בסיומו מגיעים לשבועות, כן? אז אנחנו מבינים שיש לנו מחשבה שקשורה מאוחדת עם הנפש, ובאמצעותה אנחנו מביאים לידי ביטוי את הכוחות השכליים שלנו, הדיבור שאנחנו באמצעותו מביאים לידי ביטוי בעיקר את כוחות של הרגש שלנו,
והמעשים שאנחנו מביאים באמצעותם לידי ביטוי בעיקר את ההתנהגות שלנו, כן? וכמו שאמרתי, הדיבור והמעשה אלה שבע הספירות שאותם אנחנו סופרים בימי העומר. דיברנו על זה בעבר, אבל תמיד טוב להתרענן ברעיונות האלה שוב. אנחנו בנויים בצורה כזאת שהרגשות שלנו הן תולדות של המחשבות שלנו, אבל גם להפך. וההתנהגות שלנו היא תמיד תולדה של הרגשות שלנו. מכיוון שהרגשות והמחשבות, הנפש, מאוחדים כל כך, אז המחשבה והרגש מאוד קרובים אחד לשני. אז האופן שבו אדם מרגיש תלוי באופן מוחלט באופן שבו אדם חושב. ובניגוד למה שרובנו חושבים, יש לנו בהחלט שליטה על המחשבות שלנו. והאדמור הזה כן מדבר על זה הרבה מאוד בתניה, על העניין הזה שזה לבוש, ויש לנו יכולת בהחלט לבחור מה אנחנו חושבים, באיזה מחשבות אנחנו בוחרים להתרכז, איזה מחשבות אנחנו, לאיזה מחשבות אנחנו בעצם נותנים לגור אצלנו בראש, לגור אצלנו במוח. אז לא על כל מה שעובר לנו בראש יש לנו באמת שליטה, אבל יש לנו כן בחירה להמשיך לחשוב על מה שהרגע עלה לנו בראש, או לתת לזה לעבור ולהזמין מחשבה אחרת. ואנחנו צריכים להבין שכל המחשבות שלנו הן תוצר של תפיסת העולם הכי בסיסית שלנו. ותפיסת העולם הכי בסיסית הזאת זה תפיסה שמתאווה בגיל מאוד צעיר, כשלמדנו על העולם ועל עצמנו, והגענו לתובנות ולמסקנות לגבי העולם, מי אני, מה התפקיד שלי בעולם, מי הם המבוגרים, איך אני אמורה להתנהג בעולם ועם אנשים אחרים, מי הם ומה הם אנשים אחרים, איזה מין טיפוסים הם, האם תפיסת העולם שלי זה שאנשים הם טובים ביסודם, או תפיסת העולם שלי זה שאנשים רעים ביסודם, תלויה המון בילדות של הבן אדם, איפה הוא גדל, באיזה אזור הוא גדל, באיזה אווירה הוא גדל, איפה הוא גדל, מה היו החוויות שלו, כן? ולפי זה ילד גודל ומבין מה התפקיד שלי בעולם, מה היחס שלי לעצמי, מה היחס שלי לאנשים אחרים וכו' וכו'. אז הילד מגיע למסקנות האלה על פי ההתנסויות והחוויות שלו בחיים, וזה אולי יפתיע אתכם לשמוע, אבל התפיסות האלה מתקבעות בגיל מאוד צעיר. כבר בגיל 5 ו-6 תפיסת העולם מאוד ברורה כבר אצל הילד. הוא עבר שנים של התבוננות וחוויות של מסביבו של מה שקורה בעולם, והדעה שלו לגבי על עצמו ועל העולם די כבר מגובשת בצורה חווייתית, כן? לא בהכרח בצורה פילוסופית. ואז מהגיל הזה, ככל שהילד גדל, הוא בעצם מחזק את הנחות היסוד האלה שלו ומגבש לעצמו את האמת שלו על העולם, על החוקיות של העולם ועל כל מי שחי ופועל בעולם. המנגנון הזה מתרחש בצורה לא מודעת, והוא גורם לנו להתנהג בצורה כזו או אחרת, ואנחנו נוהגים לזכור את המנגנון הזה בראשי תיבות שלו, שהם אפרת, א', פ', ר', ת', אפרת. א', למילה אירוע, משהו שקורה, התרחשות, איזה מצב מציאותי נתון. פ' זה פירוש, האופן שבו כל אחד מאיתנו מפרש את האירוע, חושב עליו, מבין אותו. המחשבה הראשונה כאילו שעולה לנו בראש זה הפירוש. בעקבות זה מתעורר בנו רגש, זה הרייש. איזה רגש מתעורר בנו כתוצאה מהפירוש הסובייקטיבי שלנו על האירוע המציאות, על האירוע הספציפי הזה. והתוצאה היא איך הרגש הזה גורם לנו לבוא באינטראקציה עם העולם. איך הוא גורם לנו, הרגש גורם לנו לפעול, להתנהג, לעשות ולהגיד. בן אדם, שני אנשים יכולים להיות באותה סיטואציה, כאילו באותו אירוע, באותה מציאות, אבל כל אחד יפרש אותו בצורה שונה מתוך עולמו הפנימי, ולכן גם יתעורר בו רגש שונה, ולכן גם האופן שבו הוא יגיב, יפעל, התוצאה תהיה שונה, למרות ששני אנשים חוו בעצם את אותה מציאות. אז המנגנון הזה הוא זהה אצל כולנו, כן? אצל כולנו זה עובד ככה.
אבל כולנו שונים זה מזה, ולכן לא כולנו ננהג באותו אופן, גם אם נרגיש את אותו דבר. כי זה הרבה יותר מורכב, זה לא מתמטיקה. אז זה היה, כאן אנחנו מנסים להבין את הרעיון שעומד מאחורי התחושות שלנו, הרגשות שלנו, המחשבות שלנו, והאופן שבו אנחנו מגיבים ופועלים כתוצאה מהם. אז אנחנו מבינים שזה חוכמה לדעת לדבר. זה חוכמה לדעת איך להגיד דברים, מתי להגיד דברים, איך לנהוג, איך לפעול, איך להגיב. וזה חוכמה עוד יותר גדולה לומר את הדברים ולתקשר אותם בצורה נכונה. כן? בצורה שזה יגיע לאן שאנחנו רוצים שזה יגיע אצל הבן אדם השני שעומד מולנו. אבל החוכמה הכי גדולה, ובעיקר בימים האלה, היא לדעת לשתוק. לדעת לא לומר גם כשנורא רוצים, וזה עומד על קצה הלשון, כי בימים האלה לשתוק זו מעלה עצומה. אלה לא רק ימי קורונה ולחץ, אלה גם ימי, אלה זה אנחנו בימים של ספירת הנצח. ובימים אלה של ספירת הנצח יש התנצחויות באוויר. יש, זאת אנרגיה של התנצחות, של רוצים להתנצח, רוצים לנצח. הרב יצחק גינסבורג מסביר שספירת הנצח עוסקת במושג הניצחון ובהרחבה בהצלחה בכלל, כי לנצח פירושו גם להצליח, כמו שאפשר לראות בדמיון בין השורשים נצח וצלח. אהבת הניצחון, כמו כל מידה טבעית, צריכה בירור ושימוש במקום הנכון. אם היא טובה, אין טובה ממנה, ואם היא רעה, אוי ובוי. כדי שנוכל לנצח בצורה מתוקנת, הצעד הראשון הוא להכיר מה מקור ההצלחה שלנו. במקום לומר אני מוצלח, צריך להרגיל את עצמנו לומר בעזרת השם מצליח, או וברוך השם הצלחתי. את זה אנחנו לומדים מהזרת התורה שלא לומר כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אלא וזכרת את השם אלוקיך כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. אנחנו צריכים לשים לב שהפסוק לא מתכחש לזה שהכוח נמצא בנו, הנותן לך כוח לעשות חיל, אלא הוא מזכיר לנו מי נתן לנו אותו, את הכוח הזה. פסוק ידוע נוסף אומר, נצח ישראל לא ישקר. הקדוש ברוך הוא נקרא נצח ישראל, והוא מכונה כך כי הוא המעניק לעם ישראל את היכולת לנצח, וגם להתמיד בכך לנצח. הרבי מלובביץ' הקים בזמנו את תנועת הנוער צבאות השם, שבה הילדים מתחנכים להיות כחיילים הרוצים לנצח את הרע בעשיית מעשים טובים, בלימוד תורה, במידות טובות. וכדאי שגם המבוגרים יאמצו את ההתלהבות של הניצחון ויחדשו את הרצון לנצח ולהצליח בעזרת נצח ישראל. הנצח הוא ניצחון והצלחה, זו צעידה נמרצת לקראת אתגרים והישגים תוך התגברות על כל המניעות. הביטחון של ספירת הנצח הוא ביטחון בקדוש ברוך הוא, אבל זה לא ביטחון פסיבי סביל, שסומך על הקדוש ברוך הוא שיעשה את הכל, אלא זה ביטחון פעיל, אקטיבי ויוזם, ביטחון עצמי מתוקן בכוחות שהקדוש ברוך הוא מעניק לנו ונוסך בקרבנו, בטח בהשם ועשה טוב, בהכרה כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. כאשר המידה הזאת של הנצח מתוקנת, אנחנו לא חוששים לנקוט יוזמה פעילה ולענות לאתגרים, כי כל הצלחה נזקפת מיד לטובת הקדוש ברוך הוא שהוא מקור הכוח. אז אנחנו יכולים להשתמש במינת הנצח, לעזור לנו בהתנצחויות, לעזור לנו בתוך הלחץ הזה, בסיר הלחץ הזה שאנחנו נמצאים בו בימים האלה, בתוך הבתים שלנו, סגורים בבתים שלנו. אז איך מנצחים בלי להרוס יחסים? כאן אנחנו מגייסים לעצמנו את פרקי האבות שנוהגים ללמוד בימי הקיץ. עם תחילת ספירת העומר, מתחילים גם ללמוד פרקי אבות. כי זה מתאים. בגשר שבין פסח לעצרת, כשאנחנו מכינים את עצמנו לקבלת התורה ועובדים על המידות שלנו, אנחנו גם עובדים על בין אדם לחברו, ואלה הם פרקי אבות. פרקי אבות הם מסכת אחת בתוך אחד מששת סדרי משנה, מסדר נזיקין. פרקי אבות הם בעצם תורת המוסר היהודית. הרב מאיר ישראל לאו, מי שהיה הרב הראשי לישראל, מי שהיה ומי שהוא אביו של הרב הראשי לישראל הנוכחי, מסביר בטרילוגיה צפרה על פרקי אבות, אבות לדור,
שפרקי אבות הם בעצם קובץ דבריהם של שושלת הנשיאים, תלמידיהם וחכמי ישראל, ומהווים את אבני היסוד בתורת המוסר ותיקון המידות. כלומר, מסכת אבות הידועה גם בשם פרקי אבות, בנויה ממאמרים קצרים של חכמי המשנה, של התנאים. המילה תנה בארמית הפירוש שלה שנה, כאילו חזר, למד. כלומר, למסור את התורה שבעל פה. זה התנאים, זה היה התפקיד של התנאים. לשנות, כן, לחזור שוב ושוב, ללמד ולמסור את התורה שבעל פה. והתנאים הוא הכינוי לחכמי ישראל שבתקופה של מימות אנשי כנסת הגדולה, מימות הזוגות, עד לחתימת השנייה, אחת חתימת המשנה שזה היה במאה הראשונה והשנייה, ובמשך 160 שנה, החל מתלמידי הלל ושמי עד לרבי יהודה הנשיא. רבים רבים מהתנאים של התקופה ההיא היו שותפים ליצירת המשנה, ולאחר תקופת התנאים החלה תקופת האמוראים שהיו חכמי הגמרא. אז סדר החכמים המופיעים בפרק הראשון של מסכת אבות נקבע על פי סדר הדורות מאנשי הכנסת הגדולה, כמו שאמרנו, דרך תקופת הזוגות ותחילת הנשיאים, ומפרק שני והלאה נכתבו דברי התנאים בדרך כלל לפי הסדר בו הוא חיו, לפי הסדר הכרונולוגי של החיים שלהם. בפרק ג', זה רק הקדמה להגיע לזה, שבפרק ג' של מסכת אבות במשנה י' ג' כתוב כך. רבי עקיבא אומר, שחוק וקלות ראש מרגילים לערווה, מסורת סייג לתורה, מעשרות סייג לאושר, נדרים סייג לפרישות, סייג לחוכמה שתיקה. אנחנו לא נדבר על כל המשנה הזאת, נדבר רק על השורה האחרונה, על השתיקה הזו שהיא תנאי לחוכמה, על זו אני רוצה לדבר. ולמה? כי אנחנו אנשים, אנחנו עיקר הבית. בגלל זה קוראים לנו עקרת הבית. זה לא שם משנה, שם של גנאי, זה תואר של כבוד. כי בלי העיקר הכל תפל בתת וגם תפל בתף. ועלינו נושים גם כתוב, חוכמות נשים בנתה ביתה ואיוולת בידיה תארסנו. אז אם אנחנו אומרים שסייג לחוכמה זה שתיקה, ואנחנו יודעים שחוכמות נשים בנתה ביתה, אז אנחנו מבינות שכדי להביא לביטוי את החוכמה האדירה הזאת שיש בנו, תבועה בנו בתור נשים, אנחנו צריכות לבחור בשתיקה. וזה לא פשוט לנצח את הצורך שלנו לדבר, לנצח את הצורך שלנו להגיד ולומר כל מיני דברים, להשמיע את עצמנו. זה קשה מאוד, במיוחד לנשים, כי בטבענו נברנו עם יכולת עצומה של דיבור, יכולת עצומה של אמירה. כתוב, 10 קבין שיחה ירדו לעולם, 9 נטלו נשים. מה זה אומר? זה אומר שירדו לעולם 10 כמויות, נגיד 10 ליטרים, אז קוראים לזה קבין, של שיחה. כן, זה אחד מהדברים שיש בעולם הזה שלנו, זה היכולת לשוחח. מכל הברואים בעולם, מתוך 10 האלה, כן, של היכולת לשוחח, 9 קיבלו אנשים. איזה יכולת עצומה יש לנו לדבר, אבל בגלל היכולת העצומה הזאת שלנו לדבר, קשה לנו הרבה יותר לשתוק. אבל דווקא זה אנחנו צריכות עכשיו בימים האלה. הרב אפרים עובד מישיבת עטרת חכמים כותב, מהותה של האישה זה דיבור, ונשים הן דברניות, מכיוון שעיקר שהדיבור גורם לאנשים להתחבר, והאישה מרבה לדבר כדי שיתחברו איתה, בעלה והילדים שלה. אז יש לנו יכולת אדירה של שיחה, של דיבור, אבל כדי לבנות את הבית בחוכמה, אנחנו צריכות להשתמש בסייג, כן, שהוא שתיקה. ושתיקה זה הצורה החיובית לבנייה ולא להרס חס וחלילה. הלחץ שמצטבר לנו בימים האלה יוצר צורך אדיר לדבר ולהשמיע ולשוחח ולשחרר, כי אנחנו נשים משחררות לחץ באמצעות דיבור, באמצעות שיחה. אבל צריך להשתמש ביכולת הזאת של האמירה, של הדיבור בחוכמה, ולדעת מתי לומר מה ואיך לומר, ובעיקר צריך לדעת גם לשתוק, להעביר, להתגבר על עצמנו, לנצח. וכך כותב הרב מאיר לאו, העבודה כי השתיקה
עדיפה על הדיבור, העובדה כי השתיקה עדיפה על הדיבור בולטת בצורת הגוף שיעד לנו הבורא. בעת הלימוד האדם משתמש באוזניים ובפה. נוסף לדיבור, לפה יש תפקידים נוספים, אכילה, שתייה, נשימה ועוד. לעומת זאת, האוזניים ניתנו לנו לשם מטרה אחת בלבד, לשמוע, לקלוט את הקולות. בכל זאת, ניתנו שתי אוזניים, לכל אחד ניתנו שתי אוזניים לעומת פה אחד. ללמדנו כי עדיפה ההקשבה והשתיקה על פי הדיבור. חז"ל הגדירו זאת במסכת מגילה, מילה בסלע, משתוקה בטרין. מה זה אומר? אף אם מילה היוצאת מן הפה היא בעלת ערך כשווי סלע, סלע זה היה מטבע, הרי שהשתיקה עדיפה עליה ושוויה כשתי מטבעות, שווה פי שתיים. אז במיוחד בימים משונים וטרופים אלה, כשבתוך הבתים שלנו צפוף וזה מרגיש לפעמים כמו סיר לחץ, לפעמים אנחנו משתחררים כיתור דווקא לאנשים הכי קרובים לנו, אומרים דברים שהיינו מעדיפים לקחת בחזרה, ומשתמשים בטונים שאחר כך אנחנו מצטערים אליהם, וכשהלחץ משתחרר יוצא שבמקום שאנחנו אומרים, יוצא שאנחנו אומרים המון ברוח של דיבור, במקום להשתמש בלשון רכה ונעימה, אנחנו אומרים דברים קשים כגידים, וזה לא מתאים לנו לנשים. אנחנו צריכות לחזור למהות שלנו, לטבע שלנו, שהוא רך, שהוא נעים, שהוא אמירה, ושזה, ובעיקר אנחנו צריכות גם לדעת לבחור בשתיקה, דווקא בימים האלה של פרשת אמור, דווקא עכשיו אנחנו צריכים להשתמש במידת הנצח ולבחור לנצח את הצורך להשמיע באופן בצורה ספונטנית, לברור, להסתכל, להשתמש בלבושים שלנו, להשתמש בכוחות הנפש שלנו ולבחור לשתוק. אז אני מאחלת לכולנו שנלמד לומר את הדברים הנכונים באיתם, ונהיה גם מספיק חכמות לדעת איך לשתוק. אני בחרתי בשיר מדברים של נינה טייב, אני אקריא את המילים. איך אני שוב נופלת לשם, מסתכלת במראה, אותו פרצוף ולפעמים רוצה להיות לרגע מישהו אחר, בלי לנסות ולהבין את העולם, להיות טיפשה ורק להיות, אבל במקום לדבר אני בורחת מעצמי, בורחת מאמת, לפעמים היא קמה. אני מעדיפה לשתוק, אני מעדיפה לשתוק. אנשים לא באמת יודעים מהי משמעות מילה. הם מבקשים להישמע חדי לשון, יודעי דבר שמבינים, ומדברים ומדברים, כדי למלא את החלל, לברוח מעצמם, לברוח מאמת, לפעמים היא קמה. אבל אני מעדיפה לשתוק, אני מעדיפה לשתוק, אני מעדיפה לשתוק. בשם כל ישראל השיעור מוקדש לזכות המצפים לזרע בר קיימא, חיים בן פייגה ציוויה ואסתר לאה בצילה, גל יצחק בן סמדר וניקול מרים בצרה, ולהבדי לבריאות טובה, גוף ונפש, רפואה שלמה של אמיליה בת אסתר, פזית בת נעמי ורון בן בשה בתור שאר חולי ישראל. כמו תמיד, כל השיעורים, שיעורי יהדות והורות, מוקדשים לעילוי נשמת הרבנית אסתר יונגרייז, עליה השלום. תשמרו על עצמכם, תהיו בריאים. להתראות, סמדר.